אנחנו עוברים לחבורת ארנבות שנמצאים מאחוריי. להקה חדשה, מופע ארנבות של דוקטור קספר. רציתי לשאול אתכם שאלה שבטח לא שאלו אתכם אף פעם באף רעיון, כי בסך הכל אתם להקה די חדשה. למה השם הזה, מופע ארנבות של דוקטור קספר? חבר'ה, שאלנו שאלה, מה, אתם רוצים לשיר? לשיר, טוב, תשאירו, אתם שרים עליו.